כך, חיבוק, כתבה ריקי זקן. יש לי מצב רוח טוב, בוא קח ממנו קצת. יש לו טעם מתוק ורוח של ים, בוא תטעם. שמחה שנושבת, שמש בין עננים יושבת, וחיוך מארץ אחרת נושב מחוף אל חוף. יש לי מצב רוח טוב, חיוך קם ומתעורר, בוא תטעם חבר, זה מדבק, זה עושה חשק לחבק. אז בוא תהיה אורח, תטעם חיבוק שמח, אסיס מלא הריח. בוא תהיה מרחף, תגיע וכך, וגם אתה תשמח.